הריני מאמין באמונה שלמה בשלוש עשרה עיקרים של התורה הקדושה. הקדוש ברוך הוא מצוי ומשגיח, והוא אחד, ואין לו גוף ואין לו דמות הגוף, ושהוא קדמון לכל קדומים, בין עבודה לצולתו, ביודע מחשבות בני אדם, ונבואת משה רבנו, עליו השלום אמת, ושהוא אדון לכל הנביאים, ושהתורה נתונה מן השמיים, ושלא תשתנה בשום זמן חס ושלום, ושהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים, ומשלם שכר טוב לצדיקים, ושיבוא מלך המשיח, ושהמתים עתידים להיות. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ולאבותינו, שתחוב יצרנו לעבודתך הכל ימי חיינו תמיד, אמן. כן יהי רצון.